קרישיות יתר בדם היא מצב שבו מנגנון הקרישה של הדם נפגע, וכתוצאה מכך הדם נוטה להתקרש יתר על המידה באופן ספונטני או בקלות רבה מאוד בתגובה לפציעה. מהם המאפיינים העיקריים של קרישיות יתר ומהם הגורמים לה? על כך בסרטון הבא. ייעוד מערכת הקרישה הינו לעצור דמם בעקבות טראומה, ניתוח, חבלות. המרכיבים שבונים את מערכת הקרישה הם מרכיבי דופן התא, מרכיבי דופן כלי הדם, התסיות וחלבוני הקרישה. המערכת מאופיינת ביכולת תגובה מהירה ביותר, והיא חייבת להגיב על כל דמם בלתי צפוי, ולהתגייס בבת אחת במצב של חוסר פעילות למצב של פעילות נמרצת לעצירת הדמם. חסר במרכיבי הקרישה, חלבוני הקרישה, התבטא בנטייה לדימום. אלה הן בדרך כלל מחלות תורשתיות ולא כל כך שכיחות. קרישת היתר או הטרומבופיליה מתבטאת הן בחסימות של כלי דם עורקיים, והביטוי שלהם הוא התקף לב או אירוע מוחי ועוד. גורמי הסיכון לפקקת ורידית, שעליה נרחיב את הדיבור היום, הם בעיקרם גורמי סיכון נסיבתיים. אדם עם עודף משקל, שאיננו פעיל, שמאשן, במקרה הגרוע, אם הוא גם חולה במחלה דלקתית כלשהי כרונית, אם הוא לוקה במחלת סרטן, אם היא נוטלת גלולה או שהיא בהיריון, בכל המצבים האלה גוברת הנטייה לקרישה, כמו גם במצבים של חוסר תנועה ממושך, למשל בטיסה ארוכה או ישיבה ממושכת. לסיכום, מרבית מקרי הקרישה בוורידים הם נסיבתיים וקורים בעקבות אירוע או על רקע נסיבות פרובוקטיביות, שבחלקן הגדול ניתן למניעה על ידי התנהגות ואורח חיים תקין.